טבלה מאוד מעניינת, מסתרה קצת, שטח די גדול, אבל מאיר את הכל. אם כן, מה אנחנו רואים פה? פעם אחת בתורה, חבלי משיח. מעניין? נראה מיד את חבלי משיח עם התאריך שלנו, תפשין פי ד' למטה, אבל לפני זה מאוד מעניין חבלי משיח עם בן ישי, פגישה מאוד טובה, כן? ועוד פעם בן ישי, ועוד פעם, לא, אולי באמת חבלי משיח שיביאו לנו את בן ישי. מה עם חבלי משיח האלה? לא, איראן, אוהוץ, הרבה חבלים לישראל עם הישמעאלים, כן, החמאס עם הפתח, זהו, חבלי משיח, לצערנו, קשים, בשמה שיותר מתקרבים לסוף, יותר חזקים, קשים, לא, כמו שלנו עכשיו. כן, הישמעאלים, הפתח, החמאס, איראן, חבלי המשיח, מקווה שיביאו ליוסף, משיח בן יוסף, וגם מעניין לציין שהישמעאלים, הסיפור פה, הישמעאלים שמכרו את יוסף במצרים, מי שמגלה המקודת, רמזים גם לצערנו שהישמעאלים יהיה להם קצת שלטון על יוסף כמו על ישראל, טוב. כל זה מעניין שהישמעאלים, החבלים מופיעים פה. יובן עמלק זה המקור של הצרות. עמלק, עמלק, תמוד קצת ככלב. עם אדום ביחד, רואים את זה היום, כן, אירופה, אפילו אמריקה. כל זה, זה לא ספק, חבלים קשים. התאריך שמופיע פה זה תשפ"ב, זה השמיטה. הרבה רמזים שהשנה הזאת הייתה לה שלב חשוב בגאולה, הפסדנו את זה כאן בלי תשובה. ולכל המעניין שמופיע פה באמת, יבוא יוסף, גאולה מופיעה של ישראל, מופיע בא אליהו, מעניין, בא אליהו, הוא יבוא יוסף, בא אליהו, נקווה שיבוא. בהמשך וגאולה, או בהמשך הטבלה, כלומר, רואים את המשיח פה, דבר אליהו, מופיע התנאי כמובן לגאולה ותשובה. וכפי שתראו, מאוד מעניין, מי שעוקב קצת אחרי קודם בתורה, על הפסוק הזה מאוד מפורסם בשעתו, סבר השמל לוי, אחרים יראו, סיפור עם בעל התניא, סיפור ידוע, שהפסוק הזה, ואת האלף ושבע מאות חמישה ושבעים, הסבבים, זה סיפור ידוע שמשה רבינו בחשבון נבהל, כן, היה חסר שם כסף, חשב ישדו בו, אחר כך פתאום עלה בדעתו והוא מצא שאת האלף והשבע מאות וחמישה ושבעים שהיו חסרים, הוא עשה מזה ובים, יש דברים, גם הרעיון של הבבים, בכל זו שנה ככה מביא, מביאים בשם תנו, אבל התניא של אחרים גם שזה מרזד לשנה השבע מאות חמישה ושבעים, שזה תפשין A, דרך אגב, כן, תפשין A, שנה שמיטה, כנראה שהפסדנו גם, תפשין A, תפשין פי ב', לא. כל זה מעניין פה שבמקום הזה שמביא התשובה, חבלי משיח, כיוון שצריך אותם לתשובה. כיוון אליהו, אליהו מופיע פעם אליהו, והמעניין שמופיע דילוג קטן ביותר בתורה של תשפ"ד, השנה הזאת שראינו, ובספרים הישנים של, כן, אור המאיר, של המאיר שפיר לפני יותר מ-100 שנה, של צמח צדיק, אומרים על השנה הזאת, תשפ"ד, זמן מתאים, ראוי. נו, חבלי משיח יש כבר, אני מקווה שלא יהיה מזכרת, שמה לא תהיה הפלה, כמו שגון מביא לומר. נכון, יש תאריכים של גאולה, אבל לצערנו,
היא לא נמשכת, בגלל שחסר בה את התנאים לשמור את הטבלת בפנים, לא. מקווה שזה לא יקרה עכשיו, באמת נתקל בגאולה. אבל זו טבלה מעניינת. כן, טבלה מעניינת. פעם אחת בתורה חבילה משיח. זה מופיע בדיוק עם המשיח ונישי, והחבלים שעושים אותם, איראן, פתח וחמאס, שזה המלאק, ודום גם כמובן. נו, התקווה היא שבאמת החבלים האלה יבינו את אליהו, יביא את יוסף. כמובן, סרט התנאי של תשובה, זה קצת קשה. לצערים לעשות תשובה, לקבל את התורה, לשמור את התורה טוב. נקווה שבכל זאת נזכה לזה שיעשו כן תשובה. כמו שהגמרא אומרת, ראינו, ושרות נוראות מביאות לכך. כן, טבלה מעניינת. גם מעניין, דרך אגב, שהישמעאלים מופיעים פה, שכמה שזכור לי, שבמכירה של יוסף, הישמעאלים שמכרו את יוסף, זה נתן כוח לישמעאלים לשלוט הנקודה של יוסף על ישראל בעתיד. טוב, מה נעשה? עוד פעם, טבלה מעניינת נראה לנו. ראשית הבא את הגאולה, אבל מה נעשה? מה נעשה? תמיד יש תשובה. טוב, כפי שאמרנו, טבלה מעניינת. תבשין פדלת, גם קצת למטה, אבל הוא בהמשך הסיפור של הגאולה, שאליהו יבשר, והתהליך, התהליך המעניין ביותר, שהרבה כתוב עליו בשעתו. כן, טבלה מעניינת, כפי שאמרנו.